טוב לכולם, אנחנו ממשיכים את סדרת התלמוד. היום אנחנו בשיעור מספר 4, סיימנו כבר שלושה שיעורים. אנחנו בגמרא במסכת שבת. בשבוע שעבר דיברנו על התינוק בן יומו שמותר לחלל עליו את השבת, אף על פי שתינוק הוא נהפך לאדם גמור רק לאחר 30 יום מיום לידתו. זאת אומרת, כל עוד הוא נפטר, לא עלינו, לפני 30 יום, הוא נחשב נפל. גם לא יושבים עליו שבעה וכולי. אבל מעל 30 יום, אז הוא כבר נחשב בן אדם. זו הסיבה גם שעושים פדיון הבן ביום השלישי. דיברנו גם על הזוהמה שהנחש הטיל בחווה ועל התאווה שיש לנחשים, לנשים עד היום הזה. ודיברנו גם על לא לישון לבד בבית בזמן ש... מלאך המוות, יש לו כוח בשעת לילה. היום בימינו שיש חשמל ומשאירים אור, זה פחות נוגע, אבל בימינו זה היה יותר נוגע. זה מה שסיימנו בשבוע שעבר. היום אני ממשיך. הגמרא אומרת, כל המרחם על הבריות מרחמים עליו מן השמיים, וכל שאינו מרחם על הבריות אין מרחמים עליו מן השמיים. זאת אומרת, ידוע כבר אין ספור פעמים, זה מופיע בתלמוד ובדברי מוסר של רבותינו, שכל מה שקורה לאדם בחייו זה מידה כנגד מידה. אם אדם הוא מרחם על אחרים, אז מרחמים עליו מהשמיים. אם הוא מידת הדין על אחרים, אז ככה בשמיים הדין מתוח עליו. אם אדם גנב, אז גונבים ממנו. אם אדם רמאי, אז גם כן בסוף הכל מתמוטט לו. זאת אומרת, כל דבר, אם אדם הוא נדיב, עוזר ואכפת לו מאחרים, אז הקדוש ברוך הוא גם כן מרעיף עליו שפע, מידה כנגד מידה, כן? כל אדם בעצם מבשל לעצמו את האוכל שהוא יצטרך לאכול בסוף בעולם הבא, כן? אז הגמרא אומרת, מי שאינו מרחם על הבריות, אתה רואה אנשים בצרה, אחד צריך עזרה, אחד עני, אחד אין לו ילדים, אחד חולה, כל אחד והבעיות שלו, אתה לא מרחם עליהם, אז גם השמיים, הקדוש ברוך הוא לא מרחם עליך. מדוע שירחם עליך אם אתה לא מרחם על אחרים? הגמרא ממשיכה, שש דמעות הן, שלוש יפות ושלוש רעות. שלוש סוגי דמעות שאדם בוכה זה חיובי ושלוש זה שלילי. מה הפירוש? הכוונה להשפעה של זה על הגוף. הגמרא אומרת ככה, שש דמעות הן, שלוש יפות ושלוש רעות. של אשן, של בכי ושל בית הכיסא רעות. אדם עכשיו הוא עומד במקום שיש אשן ומתחיל לדמוע, האשן נכנס לו בעיניים, מייבש לו את העיניים, העין מתחילה לדמוע, זה דמעות לא טובות לגוף. ואדם שבוכה, עכשיו יש לו איזה צרה, הוא בוכה, אז הדמעות האלה הן דמעות לא טובות. לא שזה גורם לו נזק או חולי, זה הכוונה שזה דמעות שבאות נגד רצונו של האדם. ודמעות של בית הכיסא, אדם יושב בבית הכיסא, יש לו נאמר עצירות, קשה לו להתנקות, אז המעמד שלו גורם לו שיהיה לו קצת דמעות בעיניים, אז כל הדמעות האלה אלה דמעות לא רצויות. אחר כך ממשיכה הגמרא ואומרת, דמעות של... של סם, דמעות של שחוק ושל פירות יפות. למשל, אדם שלקח תרופה מסוימת ועכשיו זה גורם לו לדמוע, זה סימן טוב מאוד, זה סימן שהתרופה עובדת. אדם שצוחק ויורדים לו דמעות מרוב צחוק, זה גם כן סימן טוב מאוד. ואדם שמקלף פירות, מקלף את הפרוז, מקלף איזה משהו קצת חריף, זה גורם לו לדמוע, או אפילו בצל, כן? אז מה קורה? אז זה גורם לו לדמוע. אלה דמעות טובות. אמר רבי אילה, בשלושה דברים אדם ניכר. בכוסו, בכיסו וכעסו. יש שלושה דברים שיודעים למדוד איך אדם הוא, מה מידותיו, מה דרגתו וכו'. מה הם? אחד זה בכוסו. איך האדם מתנהג בשולחן. יש כאלה באים לשולחן שבת להתארח, נותנים להם כוס תה, עושים כאלה קולות, כל לגימה, כל הבית רועד מהקולות שהם מוציאים. אז רואים שאין להם דרך ארץ, גם כן מגרגרים ככה בגרון, אז רואים שלפי צורת השתייה של האדם הזה, הוא לא אדם מנומס.
יש בכיסו. מה זה בכיסו? שאדם רואים שכל פעם שהוא צריך להוציא כסף מהכיס, לתת לאשתו, לתת לבניו, לתת לבית הכנסת, לתת לצדקה, אז כל פעם זה סיפור מן ההפטרה. הוא כועס, מתעצבן, מגיב בפראות. רואים שאדם, או שאם מישהו חייב לו כסף, הוא כבר מוכן ככה ללכת ולצעוק ולהשתולל. אז רואים שהכיס של האדם הזה טייט. הכיס שלו חזק מאוד, מקובץ מאוד. ברגע שפוגעים לו בכיס, אז הוא, המפלצת שבו יוצאת אל האור. לצערנו הרב, יש הרבה אנשים בדור הזה שהם קוראים לעצמם דתיים, כיפה, ציצית וכולי, אבל כשזה מגיע לכסף, הם פתאום נהפכים לחילונים גמורים. אף על פי שאתה רואה או אתה מסתכל עליהם, נראים חרדים לגמרי, אבל בהתנהגות בכסף הם מתנהגים ממש לגמרי כמו חילונים. אז האנשים האלה צריכים לעבוד קשה מאוד על העניין הזה של הכסף, כי זה כל זה נובע מעניינים של חוסר אמונה. אדם אין לו אמונה, בגלל זה זה פוגע לו בהתנהגות שלו בענייני כספים. ובכעסו, איך אדם שמכעיסים אותו, אדם שמתעצבן, כן? אז אדם כזה, אז באמת הוא לא שולט בעצמו, ואז אנחנו רואים שכל דבר הכי קטן, כל דבר הכי קטן, האדם הזה הוא מוכן כבר להרוג. פעם אמר לי זה אחד, אני אף פעם לא עצבני סתם, אני רק עצבני שמעצבנים אותי. אמרתי לו, טיפש שכמוך, אתה מכיר אדם בעולם שמתעצבן סתם, הולך ברחוב, מסתכל על עץ ומתעצבן? תמיד מתעצבנים שמעצבנים אותך, תמיד יש איזה משהו, כולם זה ככה, ואף על פי כן אסור להיות עצבני ואסור להיות כעסן. הגמרא ממשיכה, הגמרא אומרת, כי הולך האדם אל בית עולמו. אמר רבי יצחק, מלמד שכל צדיק וצדיק נותנים לו מדור לפי כבודו. אדם שנפטר, מה כתוב בלוחות מודעות, לא עלינו? שאדם נפטר, הלך לעולמו. בעברית לא כותבים בלוח מודעות שהיהודי הזה מת. אף פעם לא תראה במודעת אבל, לא כתוב מת. כתוב הלך לעולמו. למה הלך לעולמו? אז הגמרא אומרת, כי כל אחד ואחד יש לו מדור לכפי כבודו. משל למלך בשר ואדם שנכנסו ועבדיו לעיר. שהם נכנסים כולם בשער אחד, נכנסים. כשהם לנים, כל אחד ואחד נותנים לו מדור לפי כבודו. זאת אומרת, שהם באים כולם בשער אחד יחד עם המלך, כן? אז כולם יחד עם המלך, נכנסים באותה דלת. אבל שהגיע הזמן שכל אחד ואחד לקבל את מיטתו וללכת לישון, כן? מה קורה באותו רגע? כל אחד מקבל חדר במלון לפי הרמה שלו, כן? למלך נותנים את הסוויטה ולמשרתים נותנים איזה חדר, עשרה בחדר, ככה זה עובד. לפי, כל אחד מקבל לפי כבודו. אמר רבי יצחק, מהי דכתיב כי הילדות והשחרות הבל? יש פסוק שהילדות והשחרות זה הבל, הבל זה מלשון שטות, כן? הדברים שאדם עושה בילדותו משחירים פניו לעת זקנתו. דברים שאדם עושה בזמן שהוא צעיר, ילד, נער, יבוא היום שהוא יהיה בן 60, 70 ומעלה, שישחירו את פניו לעת זקנתו. זאת אומרת, רואים בפנים שלו שהאדם הזה יזדקן מאוד. עכשיו הוא חושב שזה מה שקרה בחמש שנים האחרונות, כן? אבל באמת זה כבר דברים שמשפיעים עליו עוד מזמן ילדותו. אמר רבי יצחק, קשר עמה למת כמחת בבשר חי. שכופרים את הגופה, לוקח 11 חודש עד שהגופה מתעכלת, עד שהבשר נאכל על ידי התולעים. כל הזמן הזה הנפש של האדם סובלת. אף על פי שהנשמה יצא מהגוף, ואם תיקח עכשיו את הגוף, תיקח אש, תשרוף את הגופה, הוא לא צועק, לא משתולל, לא כלום, כי הוא מת גמור. אין לו מערכת עצבים, אין לו חמצן, אין לו גלי מוח, אין כלום. זאת אומרת, הוא לא מרגיש כלום. בכל זאת, הנפש, שזה החלק הנמוך בנשמה, היא קשורה עדיין לגוף שנמצא בקבר. וכל פעם שהתולעים נוגסים בבשר, התולעים והנחשים וכל מה שזוחל מתחת לאדמה, אז הנפש סובלת מזה. זה עניינים רוחניים שקשה לנו באמת להבין מה הם. אבל זה תורה מסיני, זה הקדוש ברוך הוא גילה לנו את הסודות האלה.
אז הגמרא אומרת, הרימה, הרימה זה התולעים, כן? כאשר הרימה למת, הרימה, התולעים שנדבקים בגופה של המת בקבר, הם קשים כמו מחט בבשר חי, שאדם חי לוקחים מחט ודוקרים אותו, ומתחיל לצאת דם, הוא צורח וצועק, אז עד כדי כך הסבל הוא שווה לכאב של המחט הזאת אצל אדם חי. לכן יש עצה, שאדם לפני שהוא נפטר ישתדל לא להיות שמן, כי 11 חודש שאמרתי זה באדם ממוצע, אדם שהוא כבד מאוד, שמן מאוד, יכול לקחת כפול או פי שלוש, כמה שלוקח יותר זמן לגופה להאכל, כך הסבל שלו יותר ארוך. וזה גם כן, שוב, מידה כנגד מידה. אדם אוהב את העולם הזה, אוהב מאכלות, כל הזמן מכור לאוכל, כל הזמן אכפת לו מה יגישו, מה יאכל, כמה אוכל יהיה בחתונה, כל דבר מסתכל, בודק, שולח את המלצר, תחליף, זה לא מספיק חם, זה לא מספיק ככה, אין מלח, אין פפריקה, אין דיזרט, כואב לו, איזה מין דבר זה, לא הגישו מספיק אוכל. אז אדם כזה, חוץ מזה שהוא אפס גמור, שהוא אפילו לא התחיל להיות דתי בכלל, כן? חוץ מזה שהוא ממש, אין לו רמה רוחנית בכלל, שהאוכל מנתב לו את החיים וקובע לו איפה ללכת, ומה לעשות ואיך להתנהג, שמים אוכל לידו, מוכן להרוג בשביל זה, כן? כמו שאני תמיד אומר, תראו בחתונות מה קורה כשמביאים את הדיזרט, את הכינוח, מגיש, פותחים איזה שולחן בצד של האולם, מביאים גלידות, מביאים עוגות, מביאים פירות, מביאים כל מיני מטעמים, כולם כמעט מבלי יוצא מן הכלל עטים על השולחן, איך אומרים, החתונה באופן רשמי נגמרה, היו רוקדים, היו מדברים, איך שיצא, הופ, כולם התנקו לצד. אלה שלא רצים, סימן שאלה האוכל לא שולט להם בחיים. כל אלה שרצים לא יכולים דקה לחכות, אלה האנשים שהאוכל עדיין שולט בהם, לא התפטרו מתאוות האכילה. כולם חושבים, ביג דיל, תתגבר על תאוות גזל, תתגבר על תאוות נשים, תתגבר על תאוות ממון, זה הרבה יותר חשוב. מה אתה עכשיו דואג על תאוות אוכל? התשובה היא שאדם שיש לו תאוות אוכל, קשה לו להיות קרוב לקדוש ברוך הוא. קשה לו מאוד, זה תאוות חומר חזקה מאוד. אז הגמרא אומרת שאדם כזה, התולעים מכאיבים לו כמו מחט במסר שהוא היה חי. אמר רב חיסדא, נפשו של אדם מתאבלת עליו כל שבעה, שנאמר ונפשו עליו תאבל. זאת אומרת, התורה אומרת שבספר בראשית נון, התורה אומרת ש אדם שנפטר, הרי מה קורה? הנשמה יוצאת. כמו שכתוב בספר קהלת, והנשמה תשוב לבעליה, כן? אז ברגע שאדם נפטר, הנשמה יצאה מהגוף, הנשמה מתאבלת על הגוף. אף על פי שהגוף זה לא דבר חשוב, כן? מה כל כך חשוב הגוף? זה סך הכל היה הכיסוי של הנשמה. בכל זאת, הנשמה מתאבלת מפרדתה מהגוף. כך גם כתוב בזוהר. שאם הוא זכאי, אז הוא נדבק באור, האור של השכינה. זה האור של כל אלה שמתים מוות קליני, כולם אומרים שראו מנהרה ואור ענק, זה אור השכינה, ואם הוא, הוא זכאי, הזוהר אומר, הוא מתוך זה שהוא זכאי, מתוך שהוא משתוקק אל האור, נפשו יוצאת, והוא נדבק באור הזה. ואם הוא חייב, זאת אומרת, אם זה אדם רשע, האור לאט לאט מסתלק ונפשו נשארת להתאבל על הגוף, ככה הזוהר כותב. אם אני זוכר נכון זה בפרשת ויחי בזוהר. סליחה, אז הגמרא אומרת ונפשו עליו תאבל וכתוב גם כן ויעש לאביו אבל שבעת ימים. שבעת ימים, מכאן אנחנו לומדים שיושבים שבעה על הנפטר. זה פסוק מפורש בבראשית. ויעש לאביו אבל שבעת ימים. אמר רבי אבאו, כל שאומרים בפני המת יודע עד שיסתם הגולל. אדם עכשיו קוברים אותו לא עלינו בלוויה, כל מה שצועקים ובוכים בלוויה, הכל הוא יודע, הכל הוא רואה. עד שיסתם הגולל, עד שמכסים את הגופה שלו בחול. ברגע שכיסו את הגופה בחול, גמרנו, הוא כבר לא יכול לראות, אבל זו דעה אחת, יש דעה שהולכת עוד יותר רחוק. יש, הגמרא אומרת, פליגי בא רבי חייא ורבי שמעון,
ברבי, הבן של רבי, אחד אמר עד שיסתם הגולל, ואחד אמר עד שיתעכל הבשר. כולם מסכימים שכל עוד לא כיסו את הגופה בקבר, ודאי שהמת רואה הכל. השאלה עכשיו, אחרי שכיסו את הגופה בחול, גמרו לחסות את הקבר, האם עדיין יש לו קצת קשר לעולם או לא? אחד אומר כן, השני חולק אומר כבר לא. אבל עד לזה שהגופה עוד לא כוסתה באפר, תדעו לכם שלא נצטרך להשתתף אף פעם בלוויות, אבל אם חלילה נצטרך להיות בלוויה, אז תדעו לכם שהנפטר הזה עכשיו, שמורידים אותו לבור, הוא יודע ורואה ושומע הכל. עד כדי כך. הגמרא ממשיכה, הקדוש ברוך הוא על גופם של צדיקים אומר, שומעים, זה מופיע בנביא ישעיה נ"ז, יבוא שלום, כשהנשמה עולה לשמיים, אם הוא צדיק, באים לקראתו כל הצדיקים ועושים לו מסיבה, כן? באים לקראתו בחיוכים, בשמחה רבה, ואומרים לו כולם, יבוא שלום. והם ינוחו על משכבותם, הם מצטטים פסוקים שמדברים על הצדיקים שיורדים, שעולים לעולם הבא, כן? ועל נשמתם הוא אומר, כן? בשמואל א' זה כתוב, פסוק חפי, פרק חפי, סליחה, והייתה נפש אדוני צרורה בצרור החיים. זה מה שכתוב בקברים, תמיד בבית קברות. מה רשום שם? תף צדיק בית, תהיה נפשו, תף נון צדיק בית איי, תנצבה. מה זה התנצבה הזה? החמש אותיות שתמיד כתובים. תהיה נפשו צרורה בצרור החיים. איזה צרור החיים? חיי הנצח. מי שמכם שמע את ההרצאה שלי, ההכנה לחיי הנצח, שם במשך 80 דקות אני מביא הוכחה אחרי הוכחה אחרי הוכחה, שכל פעם שכתוב בתורה חיים, חי האדם וחי בהם, או אלו המצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, למען תחיה אתה וזרעך עד עולם, כל מיני פסוקים שמדברים על חיים בתורה, כולם מדברים על חיי נצח. לא מדברים על חיים זמניים, כי זה גם בלי לשמור מצוות יש. אבל מהתורה משמע שמי שישמור את מצוותיי וחוקותיי וכולי, למען תחיה, ככה כתוב. אם תשמרו מצוות, אז אתם תזכו לחיות. מה הכוונה תזכו לחיות? ואחד שלא שומר מצוות, הוא לא חי? אין לו מיליונים? אין לו קבוצת כדורגל בבעלותו? אין לו מכונית יפה? אין לו אישה? מה חסר לו שאין לה דתי כביכול? הוא חי, נושם, אוכל, צוחק, ישן, עושה כסף, הכל נראה לכאורה אותו דבר. הוא יש לו חיי רגע. אנחנו לא מדברים על חיי רגע, חיי רגע גם לכלב יש. כולם מבינים שכלב הוא לא ממש בר מזל, כן? אלא מדובר על חיי נצח. וכאן זה כתוב במפורש, והייתה נפש אדוני צרורה בצרור החיים. איפה זה הצרור החיים הזה? עולם הנצח. ומה להבדיל אומרים על הרשעים? על גופם של רשעים הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, זה גם כן מופיע בישעיה ממחת, אין שלום אמר השם לרשעים. לרשעים מהרגע שהם נפטרים, אין להם רגע של מנוחה. מתנקמים מהם על כל עבירה ועבירה שהם עשו בעולם הזה, ונפטרו בלא תשובה, לא חזרו בתשובה, כן? ועל נשמתם, אז הגוף אין לו שלום. על נשמתם הוא אומר, כן, זה מופיע בשמואל א', ואת נפש אויבך יקלענה בכף הקלע. יש מקום שנקרא כף הקלע, לא עלינו, שזה הרבה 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 יותר גרוע מגיהנום. אף על פי שגיהנום זה דבר נורא והיום, יש שם שבעה מדורים, ובכל מדור מתלבנות הנשמות מעבירות שאדם עשה, מלבד המדור השביעי שנקרא תחתית הארץ, שמי שנכנס לשם אינו יוצא משם לעולם, ככה כתוב בזוהר, ככה כתוב בראשית חוכמה, בשער העירה. אבל יש עוד דבר שהוא הרבה יותר גרוע, שנקרא כף הקלע. כף הקלע, לוקחים המלאכי חבלה את הנשמה של אותו רשע, וקולעים אותו בתוך משהו כמו רוגטקה, מה שנקרא באנגלית סלינג שוט, ויורים אותו מצד אחד של העולם לצד השני, הוא בחלל ואין לו מנוחה. ויש שם תיאורים נוראים, אני לא רוצה להיכנס לזה יותר מדי, אבל תיאורים נוראים לעינויים ולסבל של אותו רשע על כל העבירות שעשה בעולם הזה, פגע באנשים, רצח, אנס, חילל שבת, גנב, עשק,
ימלל אנשים, ימלל את אשתו, עשה לכל כך הרבה עוול בעולם, עכשיו מגיע זמנו לשלם. ושם זה נקרא כף הקלע. רק מה ההבדל בין גיהנום לכף הקלע? שבגיהנום אדם נאמר נכנס מדור שני, מדור שלישי, מדור שישי, שם הוא מתנקה, ובסופו של דבר זה מועיל לו. כל האיסורים שהוא עבר שם הועילו לו, והנשמה התנקתה ונכנסת לגן עדן. עכשיו הוא מקבל לפי המצוות שהוא שמר. כף הקלע לא מתנקה כלום. זה נטו, 100% נטו נקמה. אין שום שיפור לנשמה. אדם יכול להיות 100 שנה בכף הקלע, ועכשיו מגלגלים אותו חזרה בתוך גוף בעולם הזה, והוא אותו מושחת כמו שהיה. כף הקלע לא ניקה אותו בכלום. לעומת זאת, אם הוא היה בגיהנום, נאמר, פרק של זמן, ועכשיו הקדוש ברוך הוא מחליט לשלוח אותו חזרה לעולם, כי אין לו מספיק זכויות להיכנס לגן עדן, אז אחד כזה שהוא מתגלגל, הוא לא מתגלגל אותו אדם מושחת כמו שהיה בגלגול הקודם לפני שנכנס בגיהנום. כי הגיהנום ניקה אותו מכל הרע שבתוכו, מהגאווה, מהכעס, מהמידות הרעות שלו. אז כיוון שהיה כבר בגיהנום, אז הגיהנום מצרף את נשמתו. אבל אחד שלא נכנס עדיין בגיהנום, רק היה בכף הקלע, הנשמה שלו נפטרה ברמה של שחיתות, הוא נשאר בדיוק באותו רמה. זה ההבדל. ועל זה מדובר כאן בשמואל א'. הוא כתוב כאן שהייתה נפש אדוני, כן, הצרועה בכף החיים, זה על הצדיקים ועל הרשעים, ואת נפש אויבך. מי זה נפש אויבך? אויבים של הקדוש ברוך הוא, אלה שכל הזמן מזלזלים בו ומורדים בו ולא שומעים בכבודו וכולי, יקלענה בתוך כף הקלע. אמר לרבה לרב נחמן, של בינוניים מהי? שואלים הרבנים לפני 2000 שנה, רבה שואל את רב נחמן, מה אם מישהו חצי רשע חצי צדיק, בינוני, 50-50, מה יהיה איתו? אז מדברים שם, אומרים, יש כאלה ש... הרי מה קורה? זה, אומנם זה צריך הרצאה שלמה בפני עצמה על אדם שהוא חצי חצי, כי אדם כזה קודם כל צריך להתנקות, ואחר כך הוא מקבל את שכרו בגן עדן, כן? אבל תדעו דבר אחד, יש מציאות שבהתחלה לנשמה אין מנוח, ואחר כך היא מגיעה למקום של מנוחת הנפש. זאת אומרת שעכשיו הוא הגיע לנחלה וכולי. אני לא רוצה כל כך יותר מדי להיכנס לדברים האלה, אבל זה רק היה באופן כללי, זה גמרא, כל זה מסכת שבת. הגמרא ממשיכה, הגמרא אומרת ככה. אומרים ככה, מדברים עכשיו קצת על תחיית המתים, הפסוק אומר וישוב האפר על הארץ כשהיה, זה מופיע בקהלת, שאדם נפטר אז הגופה חוזרת לאפר, כן? ובספר משלי, שזה אותו דבר, המלך שלמה, שניהם, גם קהלת גם משלי, כתוב אורכב עצמות קנאה. אחד הסיבות שעצמות של אדם מרכיבות בקבר, הכוונה נרכבות, זה שאם הוא היה אדם קנאי או לא. למשל, יש הרבה פעמים שמוצאים גופות של צדיקים אחרי 60, 70, 100 שנה מהקבר כדי להעלות אותם לארץ ישראל. וכבר היו לא פעם ולא פעמיים, ממש עשרות פעמים. זה מתועד, ממש יש כאלה שאפילו מתועד בתמונות של מצלמה, שזה היה ממש בידינו. שפתחו את הקבר של כל מיני מקובלים וצדיקים בכל מיני מקומות, בסוריה, במרוקו, בכל מיני מקומות, בעיראק, כדי להביא אותם אל הארץ, אז הגופה הייתה שלמה לחלוטין, לא היה בחור אחד אפילו, התולעים לא נגעו בגופה, אפילו הזקן, הפאות, ממש נראה כאדם ישן עם אבק עליו, ופלא פלאים, כבר היה מעשה בזמן הרב יהודה צדקה, והרב בן ציון אבא שאול וכל החכמים, שהייתה כזו לוויה בארץ שהביאו איזה גופה של צדיק, והרב ציווה לסגור את הגמרות וללכת במכונית ולצוק ברמקול בכל ירושלים, שכולם יבואו מיד ללוויה שעושים עכשיו בבית הקברות כך וכך, כדי שכולם יראו במו עיניהם מה ההבדל בין רשע שנקבר למה ההבדל בין צדיק. לא מזמן היה איזה אחד שהביאו אותו ממרוקו לפני 7-8 שנים, הרב אוחיון, לא מפורסם, אבל שהוציאו את הגופה שלו מהקבר, אחרי 11 שנה שהיא הייתה קבורה שם, הביאו אותו לארץ, אין בו חור אחד. 11 שנה לא נגע בו תולעת אחת, גוף שלם לגמרי. אנחנו רואים, מה גורם שהאדם נרכב?
כתוב, רקב עצמות קנאה. שאדם נרקב, אלא מה, מה מדובר כאן? זה מתוך שיש בתוכו קנאה לעתיד לבוא, כשקוברים אותו, אז זה גורם שהגופה שלו נרכבת. אפילו העצמות עצמם נרכבות. לא מזמן היה הרב חיים קניבסקי, גם כן הביאו איזו אישה אחת מאירופה, מרוסיה, לקבור אותה בארץ, ובאו לרב חיים קניבסקי ואמרו לרב, כבוד הרב, האישה הזאת הגופה שלה שלמה לגמרי, אבל היא לא הייתה חרדית, היא הייתה חילונית. לא, לא, איך זה יכול להיות? מילא, הייתה אישה צדקת, שומרת מצוות, אז אפשר להבין שהגופה שלה נשארה שלמה אחרי יותר מ-40 שנה, אבל איך פתאום האישה הזאת גם כן הגופה שלה שלמה? אז התחילו לבדוק, ומה התגלה? שהאישה הזאת, מאז שהיא הייתה ילדה, הייתה לה תאונה והיא נכנסה לקומה, והיא הייתה בקומה יותר מ-10 שנים, והיא נפטרה בסוף. שומעים? היא הייתה בקומה כל השנים האלה, עד שיום אחד היא נפטרה וקברו אותה. אז אמר להם הרב חיים קניבסקי, לא היה לה זמן לקנא לאישה כזאת. מגיל קטן היא נכנסה לקומה, היא לא קנאה כל החיים שלה. לא חיה בכלל. מהיום שלפני שהיא נהפכה לבת מצווה, היא כבר נפטרה מבחינת המוח. אז זה כבר מבינים איך הדברים האלה עובדים. הגמרא ממשיכה, הגמרא אומרת, זה מופיע בספר יחזקאל למד זין, וידעתם כי אני השם בפתחי את קברותיכם. הנה לנו פסוק שמתאר את תחיית המתים. יבוא יום, זה פסוק מפורש בתנ"ך, לא מדברים פה עכשיו על איזה מישהו כתב ספר לפי החלומות ולפי הדמיונות שלו, כן? זה פסוק מהתנ"ך, כל העולם מכיר בתנ"ך, גם הגויים, גם המוסלמים, גם הנוצרים, התנ"ך מקובל עליהם ב-100%, אין שום ספק, כן? מה כתוב? הנביא כותב, וידעתם כי אני השם בפתחי את קברותיכם, ובעלותי אתכם מקברותיכם, אני עוד יבוא יום ואני אוציא אתכם מן הקבר, כן? עמי, על מי מדובר פה? על עם ישראל, על עמי. אמר לבאך תיב, מה? אבל כתוב, כתוב בספר בראשית, כי אפר אתה ואל האפר תשוב. מה אתה אומר שהוא יוציא אותנו מהקבר? הרי כתוב אפר אתה ואל האפר תשוב. כן? אמר לה, הוא שעה אחת קודם תחיית המתים. שומעים? גם אלה שכביכול צריכים עכשיו בתחיית המתים, ימותו לשעה אחת, כן? גופם ישוב לאפר, ואז תתחיל תחיית המתים וכולם יקומו, ואז כבר אין יותר מוות, אין יותר ילודה, אין יותר גלגולי נשמות, אין יותר בחירה לאדם, נגמר הסיפור, אין יותר יצר הרע, אין יותר קנאה ועצבים ומלחמות ורדיפת ממון ורדיפת נשים, כל הדברים האלה יתנקו ברגע מן העולם. ואשרנו, והלוואי שנזכה להגיע לימים האלה במהרה בימינו. הגמרא ממשיכה, תנו רבנן, שתי שנים ומחצה נחלקו בית שמאי ובית הלל. שנתיים וחצי בית שמאי ובית הלל יושבים ודנים אם טוב לו לאדם שבא לעולם או לא. שומעים? אחרי שנתיים וחצי, זה דבר, הגמרא הזאת היא צריך המון המון עיון להבין אותה, ואני כבר נתתי דרשה שלמה עליה פעם אחת, אבל עכשיו ממש בדקה אני רוצה ככה, שנתיים וחצי יושבים החכמים הכי גדולים בעולם, מישיבתו של שמאי ומישיבתו של הלל, והם מתווכחים אם כדאי לו היה לעולם, לאדם שבא לעולם, נוח לו שבא או נוח לו שלא בא. סופו של דבר, הללו אומרים נוח לו לאדם שנברא יותר משלא נברא, אלה אומרים ככה, בסוף הגיעו למסקנה, נמנו וגמרו נוח לו לאדם שלא נברא יותר משנברא. יותר נוח לו היה לא להיוורא מאשר להיוורא. עכשיו שנברא יפשפש במעשיו, ואמרי לי ימשמש במעשיו. עכשיו איך אומרים? נבראת כבר, לא שאלו אותך. אתה כבר פה, מה תעשה? תעשה דווקא? תמרוד באדונך, תילחם בקדוש ברוך הוא, תתעלם מחוקיו, תקבור את עצמך במו ידיך, זה מה שתעשה? אין לך ברירה, אתה כבר פה. מה תעשה? תפשפש במעשיך, תבדוק לפני כל דבר ודבר אם משתלם לעשות אותו או לא. כל, את הכל יביא השם במשפט. או, או, ש...
עכשיו גם כתוב ימשמש במעשיו. מה ההבדל בין יפשפש לימשמש? יפשפש זה דבר לפני שעשית, אין לך אותו, אתה הולך לעשות, אז אתה מפשפש, אתה מחפש, כמו מפשפש מחפש משהו. אבל מה זה ממשמש? זה מאמר ממשי. כבר המצוות שיש לך, אפילו עליהם תעיין, אולי בפעם הבאה צריך לשפר, אולי לא עשית מספיק, אולי אפשר לשפר וכולי, כן? עכשיו אני שואל אתכם שאלה, איך ייתכן שנתיים וחצי יושבים כל החכמים ובסוף מגיעים לכזו מסקנה שערורייתית, שעדיף לא היה לאדם שלא בא לעולם? אתם יכולים לענות לי על השאלה הזאת? איך ייתכן כזה דבר? לבוא ולהגיד לקדוש ברוך הוא, עשית טעות, בשביל מה בראת בני אדם? היה עדיף שלא נבראו, שומעים? עדיף היה שלא נבראו. אז התשובה לכך היא, לא כתוב כאן אם טוב לו לאדם שבא לעולם או לא, כי טוב ודאי שטוב, בטח שטוב. כל מעשיו של הקדוש ברוך הוא טובים. מה מדובר כאן? נוח לו. שימו לב, הלשון היא מדויקת. לא כתוב כאן טוב לו לאדם. אם נוח לו לאדם, שומעים? נוח לו לאדם שבא לעולם או לא נוח לו. עכשיו אף אחד לא שואל אותך. כבר באת לעולם, כן? אז עכשיו אין לך ברירה, תפשפש במעשיך ותעשה את רצון השם. הגמרא ממשיכה, לא יהלך אדם אחרי אישה בדרך. הרבה פעמים אדם הולך, אפילו זה מצוי בבתי הכנסת. אדם יורד במדרגות, יורדים אנשים, כולם יורדים, והוא הולך אחרי נשים ומסתכל על הרגליים שלהם, על אחוריהם. זה לא צנוע, זה לא מדרגה של צניעות. אני כבר לא מדבר על ללכת ברחוב שאנשים הולכים ערומים ואין להם אפילו גרם של כבוד, ואז הוא מסתכל, איך אומרים, בלשון הרחוב, שוטף את עיניו. כן, אני לא מדבר על כאלו. אנחנו מדברים עכשיו על אדם שהוא בטעות, פתאום נקלעו לו נשים שהולכות לפניו בדרך. הגמרא אומרת, אפילו אשתו, אפילו אשתך הולכת לפניך ואתה הולך עליה אחריה ברחוב, לא צנוע. טוב, אישה זרה, אנחנו מבינים למה, אבל למה אשתך? מה שייך אשתך? התשובה היא, כי אנשים לא יודעים שהיא אשתך. זה חילול השם, זה לא כבוד. לא יודעים שזאת אשתך. עכשיו אתה הולך אחרי אישה ברחוב, ואדם לא יודע שזו אשתך, הולכת 3-4 צעדים לפניך. כן? אז אתה הולך אחריה, אז אני גורם לחילול השם. אותו דבר, אדם מותר לו ללכת יד ביד עם אשתו. אדם מותר לו לחבק את אשתו, מותר לו לנשק את אשתו, מותר לו הכל עם אשתו כמעט. עכשיו אדם, אם הוא בחדרי חדרים, אז אין בעיה, אין חילול השם. מה קורה עכשיו? הוא יוצא לגינה של הבית והשכנים מסתכלים. זה לא כבוד, זה לא צנוע. קל וחומר ברחוב, ברשות הרבים. כן, אנשים מסתכלים, הרחוב, יש ילדים, יש דברים שזה עדיין מוקדם מדי מילדים שיראו, ויש אנשים שזה גורם להם הרהורים. בקיצור, זה לא צנוע, זה לא כבוד לבן ובת של מלך להתנהג ככה ברחוב. אז מה קרה? אשתי נזדמננו על גשר, שאין, הוא לא יכול לפנות, לא ימינה ולא שמאל, הוא על גשר, והיא עומדת לפניו, אין לו לאן ללכת, הוא חייב ללכת קדימה. אז מה? יסלקן על הצדדים, מה פירוש? אם היא עכשיו עומדת באמצע, אז הוא ידבק לקיר, שהיא לא תהיה במולו בקו ישר. כן? כל העובר אחרי אישה בנהר, אין לו חלק לעולם הבא. אדם עכשיו הולך למקום שנשים הולכות לשחייה, יודע שזה מקום חוף של נשים או נהר, שיש שם שעות שאנשים הולכות לשחות שם, והוא הולך ככה, מסתכל על אנשים בזמן שהן שוחות במים, או היום בימינו במלון, בבריכה וכולי. אדם כזה, אין לו חלק לעולם הבא, לא פחות ולא יותר. גמרא מפורשת, זה כבר אנחנו נכנסנו בלי לשים לב למסכת עירובין. הגמרא אומרת, אדם כזה, מה שנקרא בימינו, הולך לחוף מעורב, חוף הים. אתם שם במיאמי ביץ', יש לכם הרבה יותר יצר הרע. פה בניו יורק, יש אומנם ים ויש קיץ, אבל זה רחוק, זה לא ממש ליד הבית. שם אצלכם, ראיתי שהים הוא בטווח הליכה. זאת אומרת, אנשים כבר מגיעים בהליכה לא צנועים, ברחוב הולכים ערומים ויורדים כבר לים, כמו בארץ, בחלק מהחופים. אז היצר הרע הרבה יותר גדול. אדם, הוא יודע, הוא מריח את ריח הים, שזה דבר מאוד מאוד מפתה. והים כשלעצמו זה דבר בריא מאוד. החכם בן ציון אבא שאול
היה לפעמים מבקש מאחד שיקח אותו לים למעלה, למעלה בכביש, והיה פותח את החלון של המכונית ויושב שם איזה חצי שעה ונושם. היה אומר לו התלמיד, מה כבוד הרב, מה עכשיו היה שייך לבוא ולנשום פה אוויר? הוא אמר שיש בים כספית שהעדים של המים שעולים, שאדם נושם אותם, זה נכנס בתוך המוח ומחדד לו את המוח. כמו ויטמינים. הכספית הזאת זה ויטמין. לא יודע איך לקרוא לזה, ברזל, לא יודע באנגלית איך קוראים לזה. בכל אופן, אז רואים שיש בים גם דברים חיוביים, כן? מה שלא יהיה, היום בימינו, אלא אם כן יש בארץ, אנחנו יודעים שיש חופים מופרדים, זה כן. אבל דבר אחר, אסור ללכת לשם. תנור הבנן, המרצה מעות לאישה, מידו לידה, או מידה לידו בשביל שיסתכל בה. אדם הולך לסופרמרקט, יש לו 10 קופאים וקופאיות, ויש נאמר 5 גברים, 5 נשים, והוא רואה אחת מהם אישה יפה. הוא אומר, מה אני עכשיו אלך אצל הגבר המשעמם הזה, שיכניס לי את המצרכים לסקית? בוא נלך איפה שהאישה היפה הזאת, לפחות אני אוכל לדבר איתה איזה 10-20 שניות. מסתכל על היופי שלה. על זה מדובר כאן. ואז הוא נותן לה את הכסף, מסתכל על הידיים ועל החיוך שלה וזה, ו-how you doing sir, ו-thank you for shopping. זה דברים שקורים יום יום, כן? לאלה שעוזרים לאישה והולכים לקניות. יש כאלה, הם לא יודעים בחיים שלהם מה זה לעזור. אז הם אף פעם לא הלכו לקניות. אבל אחד שנגיד הולך לקניות, אז הוא דווקא בוחר ללכת למה. אם כולם נשים, כולם נשים, מה תעשה? אין לך ברירה, אבל מקום שהיה לך אפשרות אחרת, מה אתה הולך למקום כשיגרה לך את היצר הרע, כן? אז הגמרא אומרת, אם אתה מסתכל עליה, שימו לב טוב מה כתוב כאן. אם אתה מסתכל עליה כדי ליהנות ממנה, שומעים? כדי ליהנות מאותה אישה, פחד להגיד את זה, אבל זה מה שכתוב, אפילו דומה למשה רבנו שקיבל תורה בהר סיני, לא ינקה מדינה של גיהנום. עכשיו אתה במדרגה של משה רבנו, הלכת לקופאית, הסתכלת, נהנית מיופיה, לא ינקה מדינה של גיהנום. ועליו הכתוב אומר, יד ליד לא ינקה רע, לא ינקה מדינה של גיהנום. ראיתי שיש לכם שם איזו שאלה, כן. מה השאלה? אוה, רק שנייה, אני לא שומע אתכם. אוקיי. בבקשה, כן. שנתיים וחצי היה הוויכוח. שנתיים וחצי ישבו בית שמאי ובית הלל והתווכחו אם באמת נוח לאדם שבא או, נוח, או לא נוח שבא. אבל המסקנה הסופית שנוח לו לאדם שלא היה נברא. מבחינת נוחיות, נוחיות אין לו. לקום, להתפלל, לעבוד קשה, צער גידול בנים. כל הדברים האלה שיש לאדם הם קשים מאוד. אבל מבחינה טוב, ודאי שזה טוב, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. זאת אומרת, השם רצה לזכות את עם ישראל, לא להניש אותם, ולכן הוא הרבה להם תורה ומצוות. הגמרא ממשיכה, אמר רבי ירמיה בן אלעזר, אומרים, מקצת שבחו של אדם בפניו, וחולו שלו בפניו. כשאתה בא לשבח אדם, הוא עומד לידך, אתה לא יכול לשבח אותו את כל הדברים הטובים שיש בו. דבר אחד קטן אתה אומר וזהו, מקצת שפחו של האדם. אם אתה מתחיל יותר מדי, אז אתה כבר גורם לאדם הזה להסמיק, להתבייש. כשאתה מדבר עליו ועוד וכולם מסתכלים, זה לא נעים כל כך. אז אתה אומר קצת בפניו, קצת משפחו. איך למדנו את זה? כתוב בספר בראשית זין, כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה. אז רואים כאן שהשבח, יכולו לתת הרבה יותר שבחים, אבל השבח פה הוא שביחס לדור הזה, באמת אתה צדיק. וכולו שלו בפניו, הקדוש ברוך הוא אמר לו לנוח, שראיתי אותך צדיק לפניי בדור הזה, ואחר כך מה כתוב בתורה? איש צדיק תמים היה בדורותיו. זאת אומרת, השם אמר לו, באמת ביחס לדור הזה, מצאתי אותך הכי פחות גרוע מכולם. זה באמת מה שהוא אמר לו. אבל בתורה לא ככה השם כתב. השם כתב,
איש צדיק תמים היה בדורותיו, הכוונה בכל הדורות שחיו בזמנו. אמר רבי ירמיה בן אלעזר, מהי דכתיב, מה זה שכתוב, והנה עלי זית טרף בפיה. היונה הביאה עלי זית בפיה. אמרה היונה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, יהיו מזונותיי מרורים כזית, ויהיו מסורים בידיך, ואל יהיו מתוקים ודבש ותלויים ביד בני אדם. עדיף לי להתפרנס, היונה אמרה, קצת מאוד ישר מהיד שלך, מאשר לקבל הרבה על ידי בני אדם. שומעים? ככה גם אדם צריך לחשוב. יש הרבה אנשים, הם אומרים, אני אלך, יאסוף כספים, מה? ויש לו פרנסה קטנה, יש לו מעצמו, נאמר שיש לו עבודה או עסק והוא מתפרנס, רק הוא צריך לחיות בעוני, אז כדי לעשות השלמת הכנסה, הוא הולך, אוסף דולר, דולר, עומד בבית מדרש, עומד ככה בבוקר שם שעתיים, אוסף מכל אדם דולר, מתבזה, מקבץ נדבות. הוא שכח שהגמרא אומרת, עדיף לקבל קצת מהקדוש ברוך הוא, מאשר הרבה מבני האדם, כן? אם אתה תלוי בבני האדם, זה לא מעלה. הגמרא ממשיכה, אנחנו עדיין במסכת עירובים, עוברי בעמק הבכה, מעיין ישיתוהו. מה פירוש המשפט הזה? פסוק, עוברי בעמק הבכה, מעיין ישיתוהו. עוברי, מי זה עוברי? מי עובר? בני אדם. שעוברים על רצונו של מקום, עוברים עבירות, מה זה עוברי? מה זה שם תערוכה? שעוברים ושווים? לא מדובר כאן על תערוכה, מדובר כאן על אנשים שיורדים לא עלינו לגיהנום. מה זה עוברי? עוברי עבירה, שעוברים על רצונו של הקדוש ברוך הוא. עמק שמעמיקים לו הגיהנום, הבכה שבוכים ומורידים דמעות, כמעיין של שיטין, שמצדיקים עליהם את הדין ואומרים לפניו, ריבונו של עולם, יפה דנתנו, יפה זיקיתנו, יפה חייבתנו, יפה תיקנת גיהנום לרשעים וגן עדן לצדיקים. הזוהר אומר שמסביב לאותם מדורים יש נחלים, נהרות. שואלים, מה שייך לשים נהרות? תארו לכם שעכשיו באושוויץ הנאצים היו דואגים שתאי הגזים והמשרפות יהיו ליד נהר יפה, שיהיה נהר אחד ממנחה ונהר אחד משמאלך, נהר החידקל ונהר הירדן. עושים לך עכשיו נהר עם מים כדי שתרגיש שיהיה לך קצת נוף. האם זה יעזור לאלה שנידונים שם במשרפות, אם יש להם נהר עכשיו לידם מעבר לגדר? מה זה יועיל להם? זה עד רבה, זה עוד יותר יחמיר את מצבם, שהם רואים שם את המים והם בתוך המשרפות. אלא מה מדובר שם? על איזה נהר מדובר? מרוב הדמעות של אותם רשעים שחיו בכל הדורות, שכל כך בחרו, התמלא המקום הזה בדמעות ונהפך לנהר, עד כדי כך. זה מה שנקרא עוברי בעמק הבכה, בכה מלשון בכי, בכי, בכיות. עמק זה מקום עמוק, עמוק נורא שם. עוברים זה עוברי עבירה. מעיין, המקום שם מלא כמו מעיין. כן, הגמרא ממשיכה, הגמרא אמר רבי לוי, רשעים אפילו על פתחה של גיהנום אינם חוזרים בתשובה. שומעים? עכשיו הוא נשאר לו, זהו זה, הוא כבר עוזב את העולם. אומרים לו החברת קדישה, חזור בך, תבקש סליחה, תגיד שמה ישראל, תגיד וידוי, אל תבלבלו את המוח, אני לא דתי. תפסיקו עם השטויות, לא מעוניין, שלא יגידו עליי קדיש, שישרפו את הגופה שלי, שיפזרו את זה בים, שיתנו את זה אוכל לדגים, כל השטויות האלה ששומעים כל שעה ושעה בכל מיני פלגמטים למיניהם, כן? אז הייתי חייב להעיר אתכם. אז כל אלה, אמנם הם, זה הכל מחוסר ידיעה, הם לא מבינים מה זה גוף, נשמה, מה מחכה להם וכו', אבל אלה אפילו על פתחה של גיהנום אינם שווים בתשובה, עד כדי כך. הגמרא ממשיכה, נאמר בנביא ישעיה סמך וב, צאו וראו בפגרי האנשים הפושעים בי. הקדוש ברוך הוא קורא לצדיקים ששמרו שבת, ביום שבת יש להם מנוחה, איפה שהם נמצאים ביום שבת האש לא דולקת.
עכשיו, מי ששמר שבת, מוציאים אותו מהמשרפות ונותנים לו יום חופש. מה היום חופש שלו? לוקחים אותו לראות את אלה שלא שמרו שבת. זאת אומרת, יש כאן שני סוגי רשעים. רשעים ששמרו שבת, רשעים שלא שמרו שבת. הרשעים ששמרו שבת, אז יש להם יום מנוחה תמיד בשבת וביום טוב, אין שם אש, ומוציאים אותם ליום מנוחה ולוקחים אותם לראות את אלה שעדיין לא שמרו שבת, ששם אף על פי שאין אש, אבל לא מוציאים אותם מהמקום של המשרפות, הם נשארים שם, אין להם יום חופש. יוצא כאן שהקדוש ברוך הוא אומר ככה, צורו בפגרי האנשים הפושעים בי, כל אלה שפשעו בי. מה זה פשעו בי? יש חטאו לי, יש עוון, ויש פשעו. פשעו זה בדווקא על מנת להכעיס, דווקא נגד. כל דבר נלחמים בדעת, עושים אתרי אינטרנט כדי לקלקל בעלי תשובה, לערער להם את הביטחון, להוריד אותם מעבודת השם שלהם, לקלקל חרדים, לגרום לחילונים להיות עוד יותר שונאי דת. כל כך בוער להם להילחם באמת של התורה, כל כך בוער להם לפרסם כל הזמן כתבות נגד, על אלה מדובר. בואו תראו מה יהיה הסוף שלהם. אומר ככה, צורו בפגרי האנשים הפושעים בי, שפשעו בי לא נאמר, אלא הפושעים בי, עדיין עכשיו שהם פה במשרפות, עדיין הם מורדים בי, הם עוד לא נכנעו, עד כדי כך רשעים על פתחה של גיהנום, שפושעים והולכים לעולם, לא קשי הגמרא אומרת, כאן בפושעי ישראל, כאן בפושעי עובדי כוכבים. הגמרא אומרת, יש הבדל, למרות זאת יש הבדל בין יהודי רשע לבין גוי רשע. הגמרא במקום אחר מביאה את אונקולוס. אונקולוס הוא בן אחותו של טיטוס, זאת אומרת טיטוס שהחריב את בית המקדש השני, הוא דוד שלו. והאונקולוס הזה היה גוי, גוי רומאי. איך שהוא לאט לאט, יום אחד הוא החליט לעשות סיאנס. זאת אומרת, לעלות נשמות. מה עשה? העלה את בלעם, שזה היה הנביא המפורסם של הגויים. שאל את בלעם מי חשוב בשמיים, אמר לו ישראל. שאל את בלעם מה לעשות, להידבק בעם ישראל או לא? אמר לו בלעם, לא תוכל להם, קשה להיות דתי, קשה לי לשמור את המצוות שלהם. תלך, תילחם בהם. הקדוש ברוך הוא ייתן לך מעמד, למה מי שנלחם בהם הוא עולה לגדולה. עשה סיאנס לדוד שלו טיטוס. שאל לטיטוס מי חשוב בשמיים? אמר לו ישראל. אמר לו מה לעשות? אומר לו אל תתגייר. תילחם בהם, תהיה מנהיג גדול, לפחות תהיה לך עולם הזה. קשה להיות יהודי. שאל עשה סיאנס לישו. הביא את ישו, שישו הרי מת כיהודי. אמר לו מי חשוב בשמיים? אמר לו ישראל. אמר לו מה לעשות? אמר לו תתגייר, תדבוק בהם, תדרוש את טובתם, יהיה לך גם עולם הזה גם עולם הבא. שאל אותם את כל השלושה, מה גזרו עליכם בשמיים? אז בלעם אמר ששמו אותו בבריכה של זרע רותחת, כיוון שהיה שוכב עם האתון שלו, עושה עבירות עם בהמה, ולגוי זה אסור, זה אחד משבע מצוות בני נוח. כיוון שהוא עבר עבירות עם החמור שלו, אז הסוף שלו היה שדנו אותו בבריכה של זרע רותחת. שאל את טיטוס, מה קרה איתך? אמר לו, כל יום מעלים אותי באש, שורפים אותי, לוקחים את האפר שלי, מפזרים אותו על שבע ימים, מפזרים את זה, ואחר כך אוספים את כל האפר חזרה, הכל מתלקט חזרה לגוף, ועוד פעם שורפים אותי ואני צורח וסבל, ואחר כך לוקחים את האפר ומפזרים, וככה כל יום, לפי מה שאני גזרתי על עצמי. שאל את ישו, מה גזרו עליך? אמר לו, אני נידון בצוער או תחת. מקום יש בגיהנום שנקרא צוער או תחת, זה כתוב בזוהר, שזה גם כן המקום השביעי, כל הזוהמה של כל המדורים העליונים, הכל יורד למדור התחתון ונשאר שם לעולם. שאלו אותו למה? שאל אותו למה? אמר, בגלל שהלעגתי על דברי חכמים, זלזלתי בחכמי הדור. אף על פי שאם אתם קצת מכירים את הברית החדשה,
בברית החדשה מצטטים בשמו. יש כאן בעיה, כיוון שאלה שכתבו את הברית החדשה מעולם לא ראו אותו, אז הכל שם המצאות. זה נכתב בין 70 ל-300 שנה אחרי שהוא מת. אז כל מה שכותבים בשמו הכל שטויות. אף אחד לא ראה מי הוא, לא יודעים בכלל אם היה, לא היה. לא יודעים עליו כלום. בקיצור, מה שכתוב שם, שהוא אמר להם שהוא נידון בצוהר או תחת בגלל שהוא זלזל בחכמים, אבל בברית החדשה כתוב בשמו שהוא אמר לתלמידים שלו שאסור להם לזוז מילימטר ממה שהחכמים אומרים שהם ירשו את כיסאו של משה. הוא אמר מישהי, וזה מופיע בספר מתיו פרק 5 פסוק 17 עד פסוק 19, הוא אמר לתלמידים שלו, לא באתי לשנות התורה, לא באתי לשנות אות אחת, יות אחת מהתורה. מי שמשנה אות אחת מהתורה, הוא יהיה רשע במלכות השמיים. נקרא רשע. האלה, תדבקו בחכמים, תשמעו להם, הם אלה שירשו את כיסאו של משה, הם יושבים על כיסא משה רבנו. זאת אומרת, לפי מה שכתוב בברית החדשה, הוא היה בסדר. הוא לא אמר להם, לכו תמרדו בחכמים. רק מה הבעיה? שהוא עצמו עשה דברים שהחכמים לא הייתה נוחה דעתם בו, והלך ואסף כל מיני רשעים וכביכול עשה לעצמו קאט, והחכמים הקפידו עליו מאוד, והסוף שלו היה לפי הגמרא שדנים אותו בצוהר או תחת. רק מה ההבדל בין גוי רשע לבין יהודי רשע? שבלעם וטיטוס הרשעים, מה אומרים לו? הם כבר בתוך הגיהנום, הם סובלים כל רגע, מה הם אומרים לו? אל תתגייר, אל תתגייר, תילחם בעם ישראל. ואילו זה לפחות שם נכנע. מה אמר להם? אמר להם, תתגייר, אמר לו תתגייר, דרוש בטובתם וכו'. לפני שמסיימים, אני רק רוצה לסיים את הדף הזה. אז הקדוש ברוך הוא אמר, מה זה שתולעתם לא תמות ואשם לא תכווה? הרי הפסוק אומר, צורו בפגרי האנשים הפושעים בי, כי תולעתם לא תמות ואשם לא תכלה. מה זה תולעתם? התולעים שאוכלים אותם לא מתות, והם מרגישים את הסבל, כמו שאמרתי קודם, אף על פי שהנשמה בעולמות העליונים כבר. מה זה אשם? אש שלהם, האש. האש שלהם לא תכבה, אלא בשבתות שהאש כבד בכל מקום, אותם לא מוציאים מאותו מקום השם ירחם. שלושה, אמר רבי ירמיה בן אלעזר, שלושה פתחים יש לגיהנום. שלושה פתחים. אחד במדבר, אחד בים, ואחד בירושלים. שומעים? והוא מביאים לנו שלושה פסקים, שלושה פסוקים, שמראים לנו מאיפה למדו החכמים את השלושה פתחים לגיהנום. אמר רבי יהושע בן לוי, נסיים בזה, אמר רבי יהושע בן לוי, שבעה שמות יש לו לגיהנום. שומעים? יש שבעה מדורים. פעם שואלים אותך מה הם שבעה מדורים, הנה השם. שאול, איבדון, באר שחת, בור שעון, טיט היוון, צלמוות, וארץ תחתית. עוד פעם, שאול אחד, איבדון שתיים, באר שחת שלוש, בור שעון ארבע, טיט היוון חמש, צלמוות שש, ארץ תחתית או תחתית הארץ, זה המדור השביעי שדיברתי עליו קודם, שמי שנכנס שם לא עלינו, לא יוצא משם לעולם. יש כאן שבעה פסוקים, שכל אחד ואחד מהם מתאר את השמות האלה, אני לא רוצה עכשיו להתחיל איתם, כי זה ייקח הרבה זמן, רק יש למשל פסוק, יושבי חושך וצלמוות, וארץ תחתית, בור שעון וטיט היוון, ועלני מבור שעון מטיט היוון וכולי, יש פסוקים. הפסוקים האלה חז"ל ידעו שמדובר כאן על שבעה מדורי גיהנום. אנחנו, אני חושב, סיימנו להיום. אם יש לכם שאלות על כל מה שדיברנו, עכשיו זה הזמן. כן. הוא היה במדור השביעי. אתה זוכר שאמרתי שמי שנכנס למדור השביעי, תחתית הארץ אינו יושב. זה המדור השביעי, נקרא צוהר או תחת. למה זה נקרא צוהר או תחת? אתה יודע למה? בגלל שכל הזוהמה של כל הנשמות שהתנקו בשישה מדורים העליונים, כל הנשמות
כל הזוהמה יורדת ושוקעת במדור התחתון, ואלה ששם נשארים עם אותה זוהמה. עוד שאלות? כן, ומה בקשר לכף הכלב? כף הכלב שמתאבד, אמרתי שגם הוא הולך לכף הכלב, אז מה עם המצוות שהוא עשה? איפה זה הולך? אדם שמאבד עצמו לדעת, שמתאבד, יש על זה ויכוחים גדולים בקרב חכמנו. הדעה הרווחת היא שלא רק שאין לו חלק לעולם הבא, ולא רק שאין לו גן עדן, הדעה הרווחת שאפילו קדיש אין טעם להגיד עליו, לא עוזר לו קדיש אפילו. וצריכים לקבור אותו מעבר לגדר. אלא שהיום בימינו יש כאלה שיותר מקלים בזה. למה? כיוון שיש להרבה אנשים דיכאון נפשי עמוק, ויש הרבה אנשים שמתים בגלל שפחדו שיאנסו אותם, או שיהרגו אותם, או שיביישו אותם. זה לא שהם יתאבדו בגלל שהם מורדים בקדוש ברוך הוא, או שמה שהשם נתן להם לא מוצא חן בעיניהם. אחד מתאבד בגלל שהוא לא עשיר, אחד מתאבד בגלל שהפסיד מיליון דולר. זה ודאי שאלה הביאו על עצמם אסון נורא. אנחנו מדברים אחד שחייל קרב במלחמה בלבנון, ועכשיו הוא עומד ליפול לידיים של החיזבאללה, ויודע שיענו אותו עינויי מוות, וירה לעצמו כדור בראש. אז אחד כזה הוא לא נכלל בתוך אלה שמתאבדים, שאין להם חלק לעולם הבא, בגלל שאחד כזה זה מפחד העינויים, או שהוא פחד שהחיילים שלו, הוא מפקד, והחיילים שלו ידעו שתפסו אותו בשבי, אז יהיה להם כאילו מורה, והם ייכנסו למשבר וכו'. כן. יש לי שאלה. בבקשה. הדוד שלי, בגלל אשתו, הוא דרה את עצמו. בגלל מה? איפה המקום? הדוד שלי. של אבא שלי. בגלל מה? בגלל אשתו. הוא דרה את עצמו. איפה הרבנים החכמים אמרו שם ברוסיה, הם אמרו שאפשר להגיד קדיש. לא, רגע. עכשיו אסור להגיד קדיש, הקדיש לא אוכל. לא, לא אמר, לא. לא אמרתי שאסור להגיד קדיש, אמרתי יש אומרים שאפילו קדיש לא מועיל לו, זה מה שאמרתי. לא אמרתי, לא אמרנו שאסור, כי רק הקדוש ברוך הוא יודע למה האדם באמת הרג את עצמו, אבל ודאי שאם אשתו ציירה אותו זה לא סיבה בשביל להתאבד, כן? אפשר להתגרש. אפשר. אבל זה סתם קטן אמונה, זה אדם שאין לו אמונה, על דבר כזה לא מתאבדים, בגלל שאדם אין לו מספיק כסף לתת לגרושתו הוא מתאבד, זה סתם שטות. יש עוד שאלות? יכול להיות שהוא היה שיקור, הכל יכול להיות, כדאי להגיד גם עליו קדיש, לא עולה כסף, כדאי. אסור לכם להתקרב לאזור של החוף. אסור, אסור להסתכל לכיוון החוף. אתם שם בקולינס אבניו על חוף הים, אז אתם אסור לכם להסתכל, תשים וילונות בחלון שלא תראה את חוף הים. כן? אתה בא למיאמי או לא? לא בחודש הקרוב. לא, אני נוסע ללוס אנג'לס. שבוע הבא, בואו רגע נראה לגבי שבוע הבא. אני חוזר מלוס אנג'לס, אני רק רוצה לבדוק אם אני אוכל לעשות את השיעור בזמן, רק שנייה. אני נוחת בשבע בערב. שבוע הבא אנחנו לא נספיק, כי השדה תעופה שעה וחצי נסיעה מפה. אז אם אתם רוצים לעשות את זה שבוע הבא ביום, בואו נראה, ביום חמישי הבא במקום ביום שלישי, אז אפשר. אם אתם רוצים, שזה יהיה 20 לחודש. יום חמישי 20 לחודש, זה טוב לכם? כן. באופן חד פעמי, באופן חד פעמי, בגלל שאני לא... מה שנוח לך, לא מה שנוח לנו, מה שנוח לך. אין בעיה, אני אנסה תמיד להשאיר את זה ימי שלישי, אבל עכשיו אני נוסע ללוס אנג'לס, אני רק נוחת בשבע, עד שאני אצא, עד שאני אגיע, יהיה כבר 9. אז כבר... כן, אוקיי, כל טוב, לילה טוב.